שלום, בוקר טוב, שבוע טוב. למפגש השלישי, סדרה לחודש אלול בבית מדרש פתיחתא, שככה מבקשת להסתכל על הזיווג השמימי, או ככה תוך כדי הלימוד מבינים שהזיווג הזה הוא הרבה מאוד דברים, אבל בעצם ככה במסגרת רצון להביא תכנים של ריפוי ואיחוד, אני בחרתי לגעת בהיבטים של הזיווג השמימי בסיפור העברי. כשבפרק הראשון כזה ממש נגענו בטעימות במפגשים כאלו בספר בראשית, בעיקר בסיפור הבריאה. אחרי זה עברנו לקטע שמראה בעצם את מקומו של הכהן ואיזשהו טקסט של מסכת סוטה, הטקסט המקראי, לא הטקסט התלמודי, שמופיע במדבר. שדרכו באמת יכולנו לראות טקס מאוד מאוד מסתורי, שגם בו גילינו וזיהינו היבטים נקביים, ואיך הם בעצם, איך קורית איזושהי העברה או איזשהו מיזוג או זיווג מעבודה קדומה, עבודה נקבית קדומה, אל הכהן, שאחר כך ממשיך אותה ואולי טיפה משנה אותה. אבל ככה ראינו איזשהו מין פעולה ש... בגלל שהסדרה קצרה, זה היבט שאפשר לראות אותו הרבה במקורות. לא עברנו בכלל על סיפורי האבות והאימהות, ששם גם אפשר לראות המון ריטואלים שמועברים, וגם מחקר המקרא ככה עוסק בדבר הזה. אבל בגדול רציתי בעצם יותר להתמקד במפגשים של זכרי נקבי. והיום ננסה לגעת שוב גם בנושא מאוד גדול, אז גם בטעימות. בעצם עברנו אצל הכהן, ובעצם לאן הסיפור של הזיווג התגלגל. והיום אני רוצה לגעת במקום של האדם, כי גם בפרק הראשון ראינו שסביב סיפור גירוש האדם, וגם היום אנחנו ניגע בזה, אנחנו רואים בעצם שחוץ מהממד האלוהי של הזיווג, שזה הצד הנקבי והזכרי של האלוהות, שקיבל הרבה מאוד שמות, שכינה, רוח אלוהים, ובעצם אחרי זה ראינו את זה גם בהיבט של הבריאה, של האדמה, של הכדור, של באמת ההיבט הפיזי, דרך סיפורי הבריאה. ואז ראינו גם את מקומו של האדם בתוך החלק הזה. ולשם בעצם התפתחה העבריות, לשם בעצם התפתחה היהדות. הזיווג התחיל להיות משהו הרבה יותר אישי והרבה יותר בפנים. אז היום אנחנו בעצם ניגע במקומו של עם ישראל וגם במקום של האדם עצמו. כי בעצם המחשבה היותר מתקדמת שאנחנו חווים אותה היום, היא שכבר אין כהנים ואין נביאים, אין כמעט תיווך, הדבר הפך להיות ישיר. בזה אנחנו ניגע היום. תכף נגיע לפסוק הזה, אני דווקא רוצה להתחיל. אז באמת אנחנו מתחילים לגעת ברעיון של כנסת ישראל היא הראיה, והדוד שהוא הקדוש ברוך הוא שהוא אלוהים, וזה באמת ככה נושא שמאוד מאוד ידוע, ואפשר לראות אותו גם דרך המדרש מבבא בתרא, כיצד הם עומדים, מדברים על הכרובים. רבי יוחנן ורבי אלעזר אחד אמר פניהם איש אל אחיו, וחד אמר פניהם לבית. ולמען דאמר פניהם איש אל אחיו, הוא הכתיב ופניהם לבית. לא קשיא, כאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, כאן בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. באמת מדובר על הכרובים, ואני בכוונה ככה הבאתי טקסט שמדבר גם על הזיווג לעם ישראל, אבל גם את הקרובים, ואנחנו ניכנס יותר לעומק בהמשך הלימוד, אבל תחזיקו ככה את הקרובים כשוב לא סתם,
שגם הם מבטאים היבט בזיווג. אבל פה מה שאנחנו רואים בטקסט זה בעצם טקסט שמדבר על התזוזה של הכרובים, כי בקודש הקודשים, אז אחד אומר, רבי יוחנן אומר שפניהם איש אל אחיו, והם מסתכלים אחד אל השני, ורבי אלעזר אומר שפניהם לבית. זאת אומרת שהם פונים אל עבר הפרוכת, כי הוא מהצד השני. ובעצם אומרים, כאילו, איך אפשר אז להכריע, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. זאת אומרת, אין פה מה, אין בעצם קושי, כי בעצם שני המצבים האלו נכונים, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום. זה צד אחד, זה שהם איש אל אחיו, ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, אז פניהם אל הבית. אז פה בעצם דרך המדרש הזה, אני רוצה לראות את היחסים המתבקשים, וזה בעצם הספרות היהודית והעברית הלכה לכל מיני אופנים, איך בעצם מרצים את האלוהות ואת השכינה, ושבעצם מביאים למצב של קרובים שפניהם איש אל אחיו. לפני שאנחנו נלך לקטע הבא, אני כן רוצה ככה, אם כבר הזכרנו את הכרובים, ללכת לפסוק שאני חוזרת אליו המון. בסדרה הזאת יעלו פסוקים שהם פשוט מלווים אותי והם כיווני דרך. וזה בעצם גם באמת הפסוק מבראשית. אנחנו חוזרים רגע לבראשית, לסיום הסיפור של גן עדן, לרגע שבו האדם מגורש. פסוק ד' ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. בעצם הפסוק הזה ככה מאוד מאוד תופס אותי ואני באמת מביאה אותו הרבה. כי לאחר כל הסיפור הזה זה נראה כאילו הוא חותם איזה משהו ושיש פה משהו, יש פה איזשהו סימון דרך, יש פה איזושהי מפה. יש איזשהו סימנים שמראים לנו איך אפשר לחזור לגן עדן. יש את הכרובים ששוכנים מקדם לגן עדן, יכול להיות שזה מקום דרך אגב, ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. ויש על זה המון המון פרשנויות על מה זה הכרובים ומה זה להט החרב המתהפכת ולשמור את דרך עץ החיים. אנחנו לא ניגע בהכל, אבל אבל בעצם הרעיון הכללי שבעצם, הרעיון הכללי בעצם ש... הקרובים, הדברים נמצאים בייסון, אז הקרובים מסמנים את זה, הם בעצם הסמן. להט החרב המתהפכת זה יכול להיות התהליך של ההליכה מטוב לרע, כשקרובים יותר, זה בעצם חרב שיש לה שני פיפיות, כשקרובים לטוב אנחנו קרובים לקרובים, וכשאנחנו קרובים לרע, אנחנו קרובים לצד השני של החרב, אבל זה מייצג את התהליך, אולי את התהליך של עץ הדעת טוב ורע עושה, שבעצם האדם עובר בתוכו תיקונים, ולשמור את דרך עץ החיים, שזה גם מאוד מעניין שככה נחתם הסיפור בעץ החיים, כשראינו גם במפגשים הקודמים קונוטציות נקביות לעץ החיים, ושהוא היה מיוצג, זה העץ בעצם שייצג את האלה ואת השירה, הייתה אלה מסופוטומית כנענית שעבדו אותה עד ימי שלמה המלך, גם יחד עם אדוני. ופה, אז בעצם, כל ה, בעצם מה שכתוב פה זה בעצם היבטים של של הזיווג, למשל פה מדובר, שעולה מתוך הקרובים. בחינה נקבית ובחינה זכרית, זה דרך הפסוק, ייחוד קדושה בריחו הזכרי ושכינתה הנקבי. יש פה עוד משהו מעניין שמדבר על זה, שהמקום של הייחוד, השאיפה לייחוד, שוב, גם בין אם זה בתוך כנסת ישראל, ותכף נראה עוד היבט, זה באמת ככה להחזיר את הזיווג, את המקום של הזיווג, שהוא בתחילת הדרך אחור באחור, שזה כבר מושגים קבליים, ובאמת זה עוד נגיעה שמי שככה מעמיק בקבלה, בקבלת הארי, שבעצם כל הסיפור של לעשות זיווגים בתוכנו, הוא זה שבעצם מאפשר את העלייה
בעץ החיים ואת ההגעה לזיווגים שהם פנים אל פנים. צריך לעבור דרך כל השלבים, שוב, זה בעצם נושא מאוד מאוד גדול, אבל מה שאני מנסה להראות פה זה בעצם מה קרה לתהליך הזיווג מהרגע של השמיים והארץ, מהרגע של התוהו ובוהו, דרך כל מה שעברנו, דרך הנציגים. לא נגענו בהרבה נציגים, רק בכהן, אבל אם זה הכהנים, אם זה הנביאים, אם זה החכמים. אוקיי, okay, עוד פעם פה יש לנו את הקטע שמדבר על ההשפעה של ישראל לפי העמידה של הקרובים. יש עוד איזו נקודה שאת רוצה להעלות. בעצם אחרי הדיבור שבעצם האיחוד בין תוך האדם עצמו ובין ישראל, יש גם את המקום של הזיווג בין איש לאישה, שבאמת העבריות גם אותו מאוד מאוד הדגישה, ואני חושבת שזה גם נושא חשוב, כי אם בימים קדומים הנושא של זוג, של מונוגמיה, הוא לא היה עדיין מאוד מאוד הוחלט, היו כל מיני אפשרויות לזוגיות, ופה בעצם יש איזושהי התכנסות אל עבר הזוג דרך המונותאיזם, גם הייתה איזושהי התכנסות ברמה האנושית אל עבר זוג, ובאמת היהדות לוקחת את זה ממש למקום שהזיווג בין איש לאישה הוא משפיע על הזיווג העליון. שוב אנחנו רואים את תפקידו המאוד מאוד חשוב של האדם, זה כבר לא רק כוחות של איחוד בין זכרי לנקבי, אלא זה כוחות של איחוד בין זכרי לנקבי שהאדם הוא זה שמפעיל אותם. אנחנו רואים את זה באמת, באמת כאשר הזיווג הוא כשר, וכל אחד יכול לפרש מה זה בשבילו זיווג כשר, בו תלוי ייחוד העילה, איש ואישה זכו שכינה שרויה ביניהם, כמו שדרשו רבותינו, זכרונם לברכה, כי יש בו יוד ובה ה', שזה ייחוד העילה, וזה הזיווג והייחוד התתאה, הוא יקר מאוד מאוד, מאחר שבזה העולם נעשה ייחודה תתאה בקדושה כזו שבו תלוי ייחודה אל העם. אוקיי, הזיווג התחתון זה התתאה והזיווג שמשפיע על הזיווג. אז אני עוד פעם מסתכל על הפסוק. ועוד חיזוק, נחזור רגע את הפסוק, נחזור. ובהיבט של הפרובים, שוב, שימו לב בעצם שהאדם נשלח אל לעבוד את האדמה שהוא לוקח ממנה, שולחים אותו עם הוראות. לשמור את הזיווג ולשמור את המוסר הפנימי. זה מה ששומר את דרך את החיים. אני רוצה להביא עוד קטע מחיבור של פרופסור חביב המקדיה, שהשראה גדולה להרבה ממה שקורה. מחיבור שקוראים לו והשתא אימא לין לרט, שהם קווים לגניאולוגיה של השכינה והאם, מאוד מאוד מעניין, ממש ממש ממליצה לקרוא אותו, אתם יכולים לראות פה את השם. והקטע שרציתי להביא, הוא חיבור מדברת שם על איכה רבה של הזוהר, שמדבר על התיכה, ובעצם על הספדים על האם, אז יש שם באמת הרבה מאוד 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 היבטים ורבדים על ביטויה של האם ועל היחסים. ועל מקומה של האדם ושל מקום, של הארץ ושל הגלות, ממש ממש מעניין, ממש כדאי לקרוא, אבל פה רציתי להביא באמת את הקטע ובזה אנחנו נסיים, שמדבר על רובים. אז חוזרים, רבי הרחינס חוזר לרגע מכונן אחד אחר במיתוס בראשית, והוא חוזר לגירוש מגן עדן. איכה ישבה בדד, רבי הרחינס פתח, ויגרש את האדם ואשכן מקדם לגן עדן, זה הפסוק שקראנו מבראשית,
ויגרש את זו כנסת ישראל בחורבן בית המקדש, שהתגרשה בגירושין, שהשתלחה בשילוחים, כורסת המלך נופלת, ויגרש את זו כורסת המלך, ויהי שהתגרשה ויהי שנפלה. Okay, פה מביאים את זה מהיבט החורבן. אז הגירוש שם הוא לא כבר רק האדם, אלא זה גירוש גם של כנסת ישראל. האדם היושב על הכיסא שכתוב בו, ועל דמות הכיסא, דמות כמראה אדם, נפל הכיסא, נפל הכל. וישכן אותו שגירש לזו, השכין והשרה נוכחותו במקום אחר בהיפוך. בשעה שנחרב בית המקדש, סילק את הכבוד העליון למעלה, ומיעט את הדמות ממה שהייתה, והכיסא אף הוא הופרש ממנו. אז בעצם המילה הראשונה, בעצם אחרי המילים ויגרש את האדם, וישכן, בעצם במילה וישכן, יש לנו ביטוי פה לבעצם איזושהי מציאות מקבילה שבה התכנס ההפסד, בעצם הרוח שנסתלקה בעקבות החורבן, היא מסתלקת אל המקום הזה מקדם, בקדם הזה, איפה שבעצם משכין את הכרובים ואת להט החרב המתהפכת. כן? כביכול השרה בגן עדן את הכרובים שלמטה, ונבדל מאותו כבוד עליון, והשרה את להט החרב שתעמוד במקום הגבירה, לשמור, לשאוב ולהסתיר את הדרך הנמשכת מעץ החיים. בעצם יש פה קטע מאוד מעניין של להט החרב, החרב הזאת היא באה במקום הגבירה. אז כבר אנחנו אומרים שמשהו בחורבן הזה מפריד בין הזכרי לנקבי. יש פה איזושהי הדגשה שאומרת שהחורבן הוא נוגע במהות שלו על ההפרדה בין זכרי לנקבי. כי בעצם הגבירה הופכת להיות זו שבעצם שומרת על המוסר. שכשבמצב אידיאלי אין לנו צורך לעסוק בזה, זה מין איזה מצב שהאם מזינה אותנו בו כל הזמן, והפסדנו, בעצם יש הפסד דרך החטא, הדבר הזה, מפסידים אותו. וכמובן לשמור, לשאוב ולהסתיר את הדרך הנמשכת מעץ החיים, זאת אומרת, אם היא אמונה על עץ החיים, אם הצד הנקבי הוא אמון על עץ החיים, היא גם תשמור שלא יגיעו אליו, שלא באמת ככה. עובר את המלך. ושלמה המלך ציווה ואומר, תחת שלוש רדתה הארץ, תחת עבד כמלוך, שפחה כתירש גבירתה, שפחה בפנים וגבירה בחוץ, איכה ישבה בדד, מהו בדד? כמו שאתה אומר, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. פה זה עוד ביטוי, הפסד של הגבירה, בעצם הביטוי של שפחה, שפחה לפני גבירה, שאולי אמיתות שהן של שפחה. ככה אולי עולות על אמיתות של הגבירה, וזה כאב הגירוש. אז ככה אני מקווה שהצלחתי ככה לתת עוד נקודת מבט על איך מבטאים בעצם את הזיווג השמימי, שוב ממש בנגיעות, ונתראה בשבוע הבא.